האם הייתם מוכנים לקנות סמארטפון מחברה שלא שמעתם את שמה מעולם? פלאפון מהמרת שכן, ומשיקה קו חדש של סמארטפונים תחת המותג הפרטי ג'יני. המכשירים מכרו במחיר זול שמתחיל מ-600 שקלים. מה שאנחנו מזהים הוא טרנד אה, עולמי. זה ש-60% אחוז מהמכשירים שנמכרים בעולם, הם מכשירים שנקראים מותגי צ'לנג'ר, מה שנקרא מותגים סינים. לעומת 40% אחוז של מותגים שהם מותגים מוכרים. זה טרנד שהולך וצובר תאוצה במשך השנים. בעולם... נמכרו השנה מיליארד וחצי מכשירים, ובשנים הקרובות אנחנו מאמינים שנגיע גם לשני מיליארד מכשירים. בעולם, 60% הם מותגי צ'לנג'ר, קרי המותגים אה, אה, הסינים, ובישראל רק 16.5% הם אה, מותגים שהם צ'לנג'רס. יש פה... גאפ, uh, יש פה uh, uh, אזור שהישראלים שה uh, עדיין לא הגיעו אליו. אנחנו מעריכים שיותר ויותר ישראלים יקנו בשנים הקרובות מותגי צ'לנג'ר מ-16.5%, זה בסופו של דבר יגיע למצב שבו 50% מהטלפונים uh, במהלך שלוש שנים הקרובות, הסמארטפונים, יהיו uh, ממותגי uh, צ'לנג'ר או ממותגים פרטיים. כמה עלה לכם המהלך הזה? אנחנו uh, עשינו מהלך שלם עם הרבה שעות אדם, עם הרבה פעילות של מעל שנה, זה מהלך שמוערך במיליונים. עד כה חברות הסלולר כמעט לא מכרו מכשירים זולים ולמעשה איבדו פלח מהלקוחות. הסמארטפונים החדשים של פלאפון נועדו להביא לקוחות שעד כה קנו מכשירים בעיקר בשוק הפרטי.